בפרק הקודם דיברנו על איך מגיעים למשתמשים, איך ממיינים אותם ואיך קובעים איתם. בפרק הזה נדבר על תקשורת יעילה לפני שאנחנו עושים את הבדיקה, על הבדיקה עצמה ועל איך נותנים להם מתנות. אז בואו נתחיל. כדי לנהל את התקשורת עם היוזרים ולחסוך לי קצת זמן, אני משתמש בכלי ממש מגניב שנקרא אוטו אקספנדר. אוטו אקספנדר זה מין Chrome extension, יש גם תוכנה כזאת, יש גם למובייל, שבעצם אפשר לי להגדיר קיצורי דרך חכמים שמקצרים לי את ההדפסה. אז אתם רואים כאן את הקיצורים וכאן זה מה יקרה, ובעצם כשאני עונה למועמדים מרשימת האימייל שקיבלתי מהטיים פורם, אני בוחר אימייל, כותב את הקיצור, slash type raise, ומקבל כבר את כל האימייל כתוב. זה חוסך לי שעות של עבודה, אני יכול לעשות אחד כזה אני רוצה אותך, אחד כזה של תודה שפנית, אבל אנחנו לא רוצים אותך, ובעצם אנחנו מנהלים את כל הדבר הזה. אבל השורה התחתונה, מה שאנחנו צריכים זה בעצם לכל משתמש לשלוח לו אימייל, ולקבוע לו בקלנדר שעה שאנחנו רוצים שהוא יהיה. אפשרות אחרת, זה אנחנו יכולים לשלוח לו אימייל ולהגיד לו הנה השעות, והנה השעות האפשריות, ובשביל זה אנחנו משתמשים בכלי שנקרא Calendly, שבו אנחנו יכולים להגדיר איבנט, ולהגיד איזה שעות פנויות לנו באיבנט הזה, ואז היוזרים כבר קובעים איך זה עובד. אני יכול לקחת איבנט, הנה לקחתי כבר כזה איבנט, אני יכול לקבוע לאיבנט הזה, מה השם של האיבנט הזה, ומתי אפשר לקבוע את האיבנט, אז אני אומר כמה האורך, זה 45 דקות רעיון. אני יכול שהוא יהיה בין התאריכים, בתאריך הזה מ-9 עד 5, ובוא נגיד שבתאריך הזה אני יכול לקבוע תאריכים אחרים. כל הפגישות האלה הולכות אצלי ישר לקלנדר של הג'ימייל, מסונכרנות אליו, תוכנה חינמית עד גבול מסוים, אבל בשביל היוזר טסטינג זה לגמרי מספיק. עכשיו לרעיון עצמו יש הרבה אפשרויות, אני מתייחס כרגע לא לרעיונות שהם באים אלינו למשרד, אלא רעיון מרחוק, ואנחנו מאוד אוהבים להשתמש בכלי שנקרא Appear In. היתרון הגדול שלו זה שהוא מאפשר לנו לתת ליוזרים לינק, ולהחליט אם הלינק הזה פתוח או סגור. אם הוא סגור אז הם יוכלו להקיש בדלת ואני אוכל לפתוח להם, ואם הוא פתוח הם פשוט ייכנסו אליי כמו שזה. והוא מאפשר לי גם להזמין לקוחות שלנו, להשתתף איתנו, אנחנו לקבוע חדר, ובעצם כל מי שמשתתף בתהליך יכול לחלוק איתנו את החדר שאנחנו עושים בו בדיקת משתמשים, ולכן Appear In הוא גם לא דורש שום פלאגין, לא דורש שום תוכנה להתקין, והוא מאפשר להקליט את המסך אם אתם מורידים פלאגין. הוא עולה משהו כמו יחד עם הפלאגין $14 לחודש, שזה לא נורא. אם אתם מתעקשים, אתם יכולים לנסות לעשות רעיון עם סקייפ, ואז יש כל מיני תוכנות שמקליטות גם סקייפ, מאוד מאוד לא נוח. גוגל הנגאוטס, האינטרפייס פנטסטי, הבעיה שכדי להקליט אתם צריכים להיות עם G-Suite אקאונט של פרופשיונל, וזה עולה הרבה כסף. אז האפשרות הכי זולה שאני מכיר לפחות זה Appear In, אבל יש עוד כמה שאני שמעתי עליהם והם הם גם כן אפשרויות טובות, ואנחנו מבקשים או שאנחנו משתפים את המסך עם הנבדק, או שאנחנו מבקשים ממנו, שולחים לו לינק של הפרוטוטייפ שלנו, והוא משתף מסך, ואנחנו מקליטים, ואז אנחנו רואים איך הוא לוחץ באמת על הכפתורים שהכנו לו עם הדבר הזה. אנחנו משתמשים בשביל הפרוטוטייפינג שלנו, אנחנו משתמשים בדרך כלל בפיגמה, לפעמים אנחנו מעבירים את הפיגמה למרוול, בעיקר אם אנחנו רוצים שיהיה וידאו בפנים, כמובן שאפשר אינוויז'ן, אפשר אג'ור, כל אחד עם הכלים של הפרוטוטייפ שמגניבים אותו. אנחנו אוהבים פיגמה בגלל שכשאנחנו מייצרים פרוטוטייפ ביום אחד בדיזיין ספרינט, אנחנו צריכים ארבעה אנשים שיעבדו על זה במקביל, ואם זה מה שאתם צריכים, זה הכלי. כדי לנהל את הרעיון, אז אחד מאיתנו יושב ו שואל שאלות, ובן אדם אחר יושב ובעצם מתעד. פעם היינו מתעדים עם פוסטיץ, מישהו היה יושב עם פוסטיצים אדומים וירוקים, ומה שהיה בסדר היה רושם על הירוקים, ומה שהיה לא בסדר על האדומים, ולכל נבדק דק היינו בונים כזה לוח. לאחרונה התחלנו לעבוד עם טכנולוגיה שנקראת מיורל, ובעצם זה נותן לך איזה מין לוח שיתופי כזה. אני אפתח אחד כזה, לנו יש טמפלט של יוזר טסטינג, אם תרצו אני
כמובן אשמח לשתף, תרשמו לי בהערות, אני אשמח לשתף אתכם בטמפלייט הזה של המיורל, שעליו אני עובד, ועכשיו אני אראה לכם איך נראה המיורל הזה. מה שמגניב במיורל, שזה בעצם מחליף את כל הפוסטיץ בממשק סופר מגניב, אוקיי? שבו אני בעצם יכול לקחת פוסטיטים, לגרור לפה, ולהתחיל לכתוב על הפוסטיץ מה שאני רוצה. נורא נוח, נורא מגניב. אנחנו מתחילים עם איזושהי הקדמה לכולם, מה אני הולך להגיד. אותה הקדמה, אני קורא להם את זה מהמיורל, וככה אני יודע שאני לא מפקשש את כל הנקודות הכי חשובות לי. תכתב בדם, כל מה ששכחנו, כל מה שזכרנו, הכל אנחנו כותבים פה. אחר כך, כל נבדק, אנחנו רוצים לשאול אותו כמה שאלות רקע. אז פה אני רושם לי שלוש שאלות רקע שמכניסות אותו לקונטקסט. ככה אנחנו מתחילים את בדיקת המשתמשים, וזה מכניס את הנבדקים לאיזשהו קונטקסט, וגם מכניס אותנו לקונטקסט שאנחנו יודעים על מה יהיה, מי הבן אדם הזה. אנחנו קצת מבינים מי הבן אדם הזה שאנחנו שואלים אותו, והוא כבר גם נכנס לעניינים. הדבר הבא, אנחנו בעצם לכל מסך בפרוטוטייפ אנחנו מכינים כזה סקשן כחול, וכאן אנחנו נרשום פוסטיץ עם כל ההערות הטובות והרעות. אותו דבר, אנחנו נשתמש בצהוב בשביל להגיד מה הבעיות, ונגיד ירוק בשביל להגיד דברים שהם פחות טובים, ואז כשאנחנו נסתכל מלמעלה אנחנו נראה באיזה מסכים יש יותר צהובים ובאיזה יש יותר ירוקים, ונוכל לזהות כל מיני מתכונות של בעיות שעלו. שזה מה שאנחנו חפשים ביוזר טסטים, אנחנו לא רוצים לראות אחד יפריע לו, זה פחות מעניין אותנו, ואם יש לנו כאן לאורך זה הרבה הרבה בעיות, אנחנו יודעים שבמסך הראשון יש לנו בעיה. סיימנו לעבור איתו על כל הפרוטוטייפ, אנחנו נלך לסוף הפרוטוטייפ, ואנחנו נשאל אותו עוד כמה שאלות כלליות על הפרוטוטייפ, בעצם זה ריוויו על השאלון ששאלנו אותו על הפרוטוטייפ, בעצם ריקול על הדבר הזה, עם שאלת המפתחים, היה לך magic wand, מה היית משנה במוצר, והאם היית מאוכזב אם לא היינו בונים את המוצר הזה. בעצם יש לנו שאלות קבועות לכל השאלונים שלנו שאנחנו שואלים, שהם אחרי שהצגנו את הפרוטוטייפ, בעצם רטרוספקטיבה, ומבקשים מהם לדרג את המוצר באופן מספרי, סתם כדי שנרגיש יותר טוב. זה הכלים שאנחנו משתמשים. אחרי שגמרנו את כל הרעיון הזה, בעצם אני הולך לאמזון, אני קונה גיפט קארד כזה, של $50 או $25, תלוי כמה הבטחתי, ובעצם כתלות בכמה יקרים האנשים, ככה אני אבטיח יותר כסף. אם זה משתמשים ישראלים, אז אפשר להציע להם גם מרמלדה מרקט, את הגיפט קארד של מרמלדה, למשל, אני חושב שגם ישמחו, זה יהיה נחמד לעודד תעשייה מקומית. זהו, מקווה שנהנתם ולמדתם ושתעשו הרבה בדיקות משתמשים. אם יש לכם שאלות או הערות, בבקשה, תרשמו לנו פה למטה, אנחנו עולים על הכל. ואם אתם רוצים לראות עוד כל יום רביעי אנחנו עושים סרטון, אז תרשמו. ביי!